אור החיים הקדוש כותב שאדם שחוזר בתשובה, תקשיבו, זה מפחיד, שאדם שחוזר מתשובה מהבנה ולא מייסורים, זאת אומרת לא בא עליו ייסורים, קורונה, והוא חזר בתשובה. הוא אומר, שמה, הגעתי לשיעור, הבנתי, שבת אסור חלל, אני שומר שבת. אומר אור החיים הקדוש בהבטחה של אור החיים, משיח השם היה. הקדוש ברוך הוא לא ייתן לו מכה אחת על כל האבונות שלו, שום ייסורים לא יעבור עליו. אם הוא חוזר בתשובה בהבנה, לא ממכות שהוא קיבל. שמע, יש אלוקים בשמיים, שמע, זה פה, שם, אני מתחיל להתקרב, אני שומר את הברית, שומר שבת, מקם, מניח תפילין, הולך עם ציצית, אני הולכת בצניעות. נגמר הסיפור, משנה את הדרך. אומר אור החיים, זה בן אדם מובטח לו שאיסורים לא יבואו עליו. על כל העוונות שהוא עשה, השם מוחק לו את הכל. יש לך מלך כזה בשם, יש לך אבא כזה, יש לך אדם כזה בעולם, יש, אתה מכיר? תראה לי אותו. אין כזה דבר. Thank you.